כשקליאו עוד הייתה קטנה, היא גרה בארמון. לצבוע שם היא אהבה גם לצייר המון. ליאו שעת מעיר לעיר, אומן בנדודים, עם פרסקו חברו הטוב ושלטון המקצים. אז יו הו מפליגים, בואו נצייר ציור מדהים. הצטרף הים הוא סוחף, נפליג בים עם הפיראטים. כשהגיעה אפורית הכל נהיה אפור, צבעים יצאו מחוץ לחוק, עשו היה ליצור. קליאו התעצבה מאוד שאין יותר צבעים, מהארמון היא נמלטה והצטרפה לחברים. אז יו הו מפליגים, בואו נצייר ציור מדהים. הצטרף הים הוא סוחף, נפליג בים עם הפיראטים. פסטיבל האומנות תמות. מולי, מולי, בריחולת, אני מבחין שם ממישהו בצרה. זה בן הדוד של ליאו מיו? לא יכול להגיד לך, מעולם לא פגשתי את בן הדוד של ליאו מיו. בן דוד מיו, תעלה לסיפון. היי, בן דוד, תביא איזה כיף. קיבלתי את ההודעה שהיית בצרה, מה קרה? המלכה הפרורית היא מלכה רעה במיוחד, קבל את זה. הייתם מאמינים? זה פוסטר של פסטיבל האומנות תמות של הפרורית. היא נוראית, היא הופכת את האומנות ללא חוקית במשך כל הפסטיבל. מי שלא חושב ככה יש לו מוח של ציפור. אני לא בטוחה שהבנתי מיו, איזה ציפור? אל תדאגי קליאו, תתרגלי לדרך שבה מיו מדבר. הוא התכוון לומר שהיא באמת נוראית, נכון מיו? נכון, בן דוד שלו, הבחור הזו איפה הוא שחד אותי, והיא נשיא השיאים, הוא העלים את כל הכלים שלי. הוא לקח את כל ציוד האומנות שלך? לגמרי, גיד. לא נוכל לתת לאפורית להתחמק מזה, בטוח יש משהו שנוכל לעשות. חייבים ללכת לתת הופעה ולהחזיר את הסחורה. חייבים ללכת לפסטיבל האומנות תמות ולהחזיר את ציוד האומנות. צריך להופיע שם ולעשות פסטיבל גדול משלנו. עכשיו את מדברת, בחורונת? נמלא את בדי הקנבס שלנו בכל כך הרבה צבעים, שפסטיבל האומנות תמות יהיה כישלון. בדי הקנבס האלה כל כך ריקים ויפים, והכי טוב מהכל, הם פשוט חסרי צבע. אתה בהחלט עשית עבודה מצוינת בהקמת פסטיבל האומנות תמות, רב החובל זעף. טוב, תודה רבה לך, עוד מעלתך, זה באמת שום דבר. אני עומדת להגיע לספינת המלאכים לתצוגה מקדימה היום, אחר הצהריים. כדאי שתוודא שאף אחד לא יהרוס את הפסטיבל שלי, זעף. ואני מתכוונת לאף אחד. אין לך שום סיבה לדאגה, עוד מעלתך. אני כבר אספתי וארזתי את כל ציוד האומנות ושמתי אותו במחסן המטען. אף אחד לא ייצור אומנות כלשהי היום. טוב, אם מישהו ייצור, אני כבר חשבתי על עונש שיהיה פשוט מבריק. ספרי לי עוד מתוך כמותך. כל מי שיתפס כשהוא יוצר אומנות מכל סוג שהיא יידרש לעבוד קשה ולקרצף כל פינה בספינת המלאכים עם מברשת שיניים. אף אחד לא יתחמק מהעונש הזה. קבלו את זה, אחים. אף פעם לא יצא לי לראות ציור מדהים כזה, מיו. גם אני לא... מה זה בדיוק? זה אקספרסיוניזם מופשט, אחי. אקספרסיוניזם מופשט. אני זוכרת שיצא לי לקרוא על זה פעם באנציקלופדיית האומנות. הנה זה כאן. כתוב כאן, ציירי האקספרסיוניזם המופשט לא ציירו אנשים, מקומות או דברים כפי שהם באמת נראו בעולם האמיתי. חלק מהציירים היטיזו, טפטפו או אפילו מרחו את הצבע שלהם על בד הקנבס. זאת אומנות? כל אחד יכול להטיז, לטפטף או למרוח. לא נראה לי, פרסקו. האומנים השתמשו בצבעים, קווים וצורות כדי לבטא את הרגשות שלהם. זה כל כך מגניב! בואו ננסה לעשות את זה! וככה נהפוך את פסטיבל האומנות תמות לפסטיבל האומנות לזכות. מה? איך הם מעשים? זעף! שאגת לי, מלכתי ענבה. אני חשבתי שאמרת לי שאף אחד לא עומד ליצור היום אומנות. זה נכון, הוד מופלאותך. אז למה העורב בוט בדיוק ידע אותי שהפיראטים הבעייתיים האלה מביאים את האומנות שלהם לפסטיבל שלי? יופי! הם נובלים ישר לתוך המלכודת שלי. אל תדאגי, הוד מלכותך, הם לא יאהבו שום בעיה. אני מקווה שאתה צודק. אוקיי, מיו,
איך אפשר להתחיל לצייר ציור אקספרסיוניסטי מופשט? נתחיל בזה שניפטר מאלה, ונתפוס לנו כמה מאלה. ומה אז? ציירו מה שאתם מרגישים. אני לא מבין, מיו. תחשוב על הפרורית ועל פסטיבל האומנות המות שלה. איך זה גורם לך להרגיש, גבר? זה גורם לי לכעוס עליה מאוד, ועל הפסטיבל המגוחך שלה. ואני מרגישה מתוסכלת שהיא כזאת מגילה וצרת אופקים. ואני מרגיש בטוח שאנחנו נצליח במשימה שלנו להביס אותה. אני חושב שאתם מוכנים. בסדר, מטורפים קטנים. האבסטרקטיות קוראת לנו. פשוט תצייר את מה שתרגיש, את הרגשות תמחיש. זמן ליצירה תקדיש, ופשוט תצייר את כל מה שתרגיש. אם לפתע תרגיש לחוץ, ומין כעס רב יצוץ, בול מברשת בצבע רב, תעוף וכך שניכם יחדיו. פשוט תצייר מה שתרגיש, את הרגשות תמחיש. זמן ליצירה תקדיש, ופשוט תצייר את כל מה שתרגיש. אם אתה מלא שמחה, תן לזה להוביל אותך. ותעמוק בלב פשוט, וככה תקצור אומנות. פשוט תצייר את מה שתרגיש, את הרגשות תמחיש. זמן ליצירה תקדיש, ופשוט תצייר את כל מה שתרגיש. כל רגש כחובך ינחה, קדימה את העומקים תראה, עולם כאן יתגלה עוד. פשוט תצייר את מה שתרגיש, את הרגשות תמחיש. זמן ליצירה תקדיש, ופשוט תצייר את כל מה שתרגיש. תראו את יצירות האומנות המטורפות שיצרתם. זה פשוט מדהים. זה מגניפיקו. זה זמן להתחיל בפסטיבל האומנות זכות, אל ספינת המלאכים. נחמד שנפלתם במלכודת שלי כל כך מהר. מלאכים, תפסו את היצירות. לא תצליח לברוח עם זה זף. אני כן, ואני אעשה את זה. אתם תהיו תחת מנעול ומריח עד שאני אחזור, עם מברשות שיניים, כדי שתוכלו להתחיל לנקות את הספינה מקצה לקצה. כמו שהמלכה הפרורית אמרה, כל מי שיתפס יוצר אומנות לא יוכל להתחמק מהעונש הזה. וככה בוטל פסטיבל האומנות היא זכות. אולי דרשו לי להציע את שירותיו של גיבור. אני יכול לברוח דרך הצוהר ולהיות התצפיתן שלכם. ואז כשזף והמלאכים שלו יחזרו, נוכל לדחוף אותם לפני שהם הבינו מה פגע בהם. אתה גאון, פרסקו. מגניב, אח שלו. הציוץ שלי. אולי נערוך את פסטיבל האומנות היא זכות אחרי הכל. הפיראטים נתפסו, גברתי היקרה. הם נעולים בבטחה בתוך מחסן המטען. בתוך מחסן המטען שבו הסתרת את ציוד האומנות? בדיוק שם, עוד מדהימותך הנפלאה. אולי זה לא היה רעיון טוב כל כך. תוציא אותם משם מיד ותיפטר מכל פריט אומנות שהם יצרו. שום דבר לא עומד להפריע לפסטיבל האומנות תמות שלי. זהב, מה דרך לכאן? תתכוננו! או, אנחנו מוכנים. נתראה לך את הזהב! אחריהם! עדה! זהב, אל תיתן להם לצייר על בדי הקן והסלום הנוטים שלי! מלאכים! רוקנו את פחיות הצבע האלה ותפסו את הפיראטים האלה! יש!
נראה שהציור הזה מביע הרבה מאוד כעס, המלכה האפרורית. על מה אתה מדבר בדיוק? והציור של זהב צועק אהבה נכזבת. זה הדבר הכי מגוחך ששמעתי בחיי. ליאו, תזכיר לי מה המלכה האפרורית אמרה בקשר לעונש של כל מי שייצור אמנות במהלך פסטיבל האמנות תמות? שכל מי שיתפס יוצר אמנות לא יתחמק מהעונש הזה. כן, תענו לקרצף! ואל תשכחו לקרצף בכל החורים והסדקים שבספינה! זעף, אני לעולם לא אשכח את זה! אתם הייתם פשוט חתולים מרושעים! אני מצטער, אני לא חושב שאנחנו מרושעים או חתולים. הוא מתכוון שאנחנו הכי טובים, פרסקו! אז אני חושב שאתה צודק! ואני חושבת שיש לי הערכה חדשה לגמרי לאומנות האקספרסיוניסטית המופשטת. פשוט תצייר את מה שתגיש, את הרגשות תבחיש. תקוללו פיראטים! מלא יצירה תקדישו, פשוט תצייר את כל מה שתגיש.